שלום וברכה לכולם, יום שישי, ערב שבת קודש, פרשת במדבר. אני מזכיר לעצמי על הדרך, חברים, לקבל את השבת יותר מוקדם, ולקבל אותה בנחת ובשבה, לעשות ההכנות מוקדם, אפילו שהשקיעה מאוחרת, לפעמים דווקא בגלל זה, אנחנו יכולים להגיד, יש זמן, לא, להכין את הכל מוקדם, ולקבל את השבת ברוגע, בשבה, בשמחה, שכל המשפחה, החברים, מי שנמצא איתנו, יאהבו את המושג הזה של ההכנות לשבת, ולא שזה יהיה כזה מצב של לחץ, שאנשים מלחצים, אוף, אני לא אסובל את יום שישי, לא, להפך, אני אוהב את יום שישי, הכיף הזה, כולם ביחד, מכינים, עובדים, צוחקים, כל השבת שיהיה בשמחה ובאחווה. אנחנו קוראים השבוע בפרשה, בפרק ד', וידבר השם אל משה ולאהרון לאמור, נשאו את ראש בני קהת מתוך בני לוי למשפחותם לבית אבותם. אומר רבנו חיים, בן רבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל, אמן. אנחנו יודעים כי תישא את ראש בני ישראל, מה אמרנו? אחרי חטא העגל, מסביר רבנו אור החיים הקדוש שמה, אחרי חטא העגל, שהם היו נפולים, אומר הקדוש ברוך הוא משה רבנו, קח מהם את הכופר, ואז ירים אותם חזרה, כי תישא. ולכן שמה, אצל הלווים לא כתוב כי תישא, כתוב פקוד. למה פקוד? כי הם לא היו בחטא העגל. אשר אם ככה רבנו אור החיים הקדוש, למה כאן כתוב נשוא את ראש? ופה זה הלווים, למה כתוב נשוא? מה, הם היו חס ושלום נפולים? אמרנו, הם לא היו בחטא העגל. ולכן אומר רבנו חיים לרבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלים כל ישראל, אמן. מתוך בני לוי עצמם, כן? גרשון קהת ומררי, הקדוש ברוך הוא בחר את קהת מתוך בני לוי, זה מה שכתוב, נשוא את ראש בני קהת מתוך בני לוי. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, נשוא את ראש בני קהת. אני רוצה שנכון שהלוויים הם עצמם כולם, כל שבט לוי יותר, אבל מתוך הלוויים, קהת יותר מכולם. למה? כי משם יצא אור העולם, משה ואהרון, ולכן בחר בהם הקדוש ברוך הוא בקהת יותר. ולכן הם בתוך עבודת הלוויים, הם עושים את העבודה הכי מובחרת, שהם עובדים בתוך הפנימה עם אהרון התורה, ומתעסקים עם אהרון התורה. ובגלל שמשה רבנו הגדול ניתנה התורה, הקדוש ברוך הוא רצה שקהת הם אלה שיתעסקו עם אהרון התורה. השם יזכנו לעובדו ולבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה וברית הנפש והגוף, שלג כלנו יום טוב ומבורך, שבת שלום ומבורך, ובשורות טובות.